שלום וברכה. היום במסגרת שיעורי ההלכה שלנו אנחנו נעסוק בדיני ספירת העומר, במנהגים שקשורים לימי ספירת העומר. תורה הקדושה מצווה אותנו שלאחר חג הפסח, זאת אומרת עם מוצאי יום טוב הראשון של חג הפסח עד חג השבועות, יש לנו מצווה אחר קצירת העומר מהתבואה החדשה לאחר חג הפסח, יש לנו מצווה שבע שבתות תמימות תהיינה. סרתם לכם ממחרת השבת, התורה מצווה אותנו לספור שבע שבתות. זאת אומרת, 49 יום אנחנו צריכים למנות יום-יום עד לחג מתן תורה, עד לחג שבועות. ממתת יום אנחנו מונים. מסבירים בעלי המוסר, ממתת יום, הימים המיוחדים האלו של ימי ספירת העומר, 49 ימים האלו, זה בבחינת מת מונים. זאת אומרת, ימים כמו אבנים טובות, כמו מרגליות. ימים מיוחדים שבעצם בכל יום ויום אנחנו רוצים להראות כמה שאנחנו מתכוננים, כמו אדם שיש לו איזו חתונה, הוא מחכה סוף סוף ליום המיוחד הזה שהוא התחתן, אז הוא סופר ממש את הימים עד שהוא יגיע ללילה המיוחד הזה. ככה אנחנו רוצים להראות לקדוש ברוך הוא כמה אנחנו מחכים לחג השבועות, לחג מתן תורה. אז החל ממוצאי פסח אנחנו מונים 49 יום, כל יום ויום. כמה ימים נשארו לנו? מונים עוד יום ועוד יום. בכלל צריכים לדעת שהימים האלו של ימי ספירת העומר הם ימים מאוד מאוד מיוחדים. הרמב"ן, רבי משה בר נחמן, בפירוש שלו על התורה, שואל שאלה מאוד מעניינת. אנחנו יודעים שיש לנו חגים שיש בהם חול המועד. דוגמה, פסח, יש חול המועד פסח. חג סוכות, יש את היום טוב של חג סוכות, לאחר מכן יש ימים שהם חול המועד. ואילו, חג שבועות, יש לנו שלוש רגלים. מדוע לחג שבועות? חג מתן תורה, אין חול המועד, כך שואל הרמב"ן. אבל מסביר הרמב"ן, צריכים לדעת שגם לחג שבועות יש ימי חול המועד. מהם הימים של חול המועד של חג השבועות? אותם ימי ספירת העומר שאנחנו מונים בין פסח לחג שבועות, זה ימים של חול המועד של שבועות. כן, אנחנו רואים שהימים האלה הם ימים מאוד מאוד מקודשים. כמה שצריך כל אדם ואדם להכין את עצמו ולתקן את המידות הרעות שלו כל יום ויום, בשביל להגיע, שנהיה כלים ראויים לקראת חג מתן תורה, לקראת חג השבועות. ישנה מחלוקת בפוסקים שאנחנו כל יום, כל לילה ולילה בעצם, אנחנו מונים ומברכים על מצוות ספירת העומר. האם מצוות ספירת העומר, גם בזמננו שאין לנו בית המקדש, האם זה מצוות עשה מהתורה, או שבזמננו זה כבר לא מצוות עשה מהתורה, זה רק מצווה מדברי חכמים. יש פוסקים שאומרים, דווקא בזמן שבית המקדש היה קיים, שיש גם את הקורבן של העומר, אז יש מצוות עשה מהתורה לספור בכל יום. אבל יש פוסקים, ככה גם שיטת הרמב״ם, שהוא כותב שגם בזמננו יש מצוות עשה מהתורה לספור כל יום ויום את ספירת העומר. מה זה משנה אם זה מצוות עשה מהתורה או מצוות עשה מדברי חכמים? כל מצווה אנחנו חייבים לקיים אותה, זה לא משנה אם התורה צוותה אותנו או חכמים באו ותקנו. נפקא מינה תהיה אם אדם הוא מסופק, אם הוא קיים את המצווה או לא. אז יש לנו כלל, דבר שהוא מהתורה ואתה מסתפק אם עשית אותו, אז לחומרה אנחנו מחמירים. לדוגמה, ברכת המזון, אדם שאוכל לחם ואכל שיעור כזית מהלחם 30 גרם, והוא עכשיו מסופק, אני בירכתי ברכת המזון, לא בירכתי, אז כמובן שמצוות ברכת המזון זה מצוות עשה מהתורה, אמרו לו, אתה מסופק, אתה צריך לחזור שוב. אבל בברכות שהן לא מהתורה, אלא עם תקנת חכמים, אם אדם מסופק, אנחנו מקלים עליו. אז אם כן, פה גם כן יש מחלוקת. למעשה הרבה פוסקים אומרים שבזמננו מצוות ספירת העומר היא לא מהתורה, אלא מתקנת חכמים. בכל אופן, צריכים להשתדל בכל לילה, לא לאחר, כמובן שאיך שהגיע הלילה, צאת הכוכבים, לאחר שמתפללים תפילת ערבית, משתדל כמובן להתפלל כל לילה, מניין בית הכנסת, כל ימות השנה. לאחר שמתפללים ערבית, בסיום התפילה, שליח ציבור, הוא בעצם בא ומברך על ספירת העומר, הוא אומר איזה יום היום, ואחרי שהוא מסיים, כל הציבור חוזרים ומברכים אחריו, ומונים את אותו היום. יש קהילות שנוהגים, אולי לפעמים קורה שאנשים שוכחים, אז אומרים אתמול כמה היו ימים של ספירת העומר, ואז כולם יודעים כמה צריך לספור היום. שהרי נפסק בשולחן ערוך, שאם אדם בא ושואל את החבר שלו, אחרי שהגיע כבר הזמן לספירת העומר, שואל אותו בלילה, כמה צריך לספור היום? לדוגמה היום שלושה ימים, והוא אומר לו שלושה ימים, אז מי שענה לו, הוא לא יכול לספור, הוא כבר יצא ידי חובה, הוא לא יכול לברך עכשיו. אז לכן אדם ששואלים אותו כמה היה צריך לספור עם ספירת העומר, צריך להגיד אתמול היה כך וכך. כי אם הוא יגיד כמה היום, וכבר הגיע הזמן, הוא יצא ידי חובה. זה הוא דבר ראשון. דבר נוסף, אנחנו צריכים לשים לב, במצוות ספירת העומר, כמו שאומרת הגמרא במסכת מנחות, יש מצווה לספור את הימים ואת השבועות. זאת אומרת, עד השבוע הראשון של ספירת העומר, אז כל יום אנחנו רואים, היום, יום אחד, היום שני ימים, שלושה ימים.
אבל ברגע שאנחנו מגיעים למצב של שבוע, אומרים היום שבעה ימים שהם שבוע אחד, וכן הלאה. כשמגיעים ליום השמיני, אנחנו אומרים היום שמונה ימים לעומר, שהם שבוע אחד ויום אחד. צריך בספירה להזכיר, גם מצווה, יש מצווה למנות את הימים, ויש גם מצווה למנות את השבועות. גם כשאנחנו סופרים ספירת העומר, כותבים הראשונים, צריך לספור את ספירת העומר בעמידה, לא בישיבה, כיוון שכתוב בספירת העומר שאנחנו קוצרים את הקמה, אז חכמנו דורשים, אל תקרא בקמה, אלא בקומה. מתי שאתה סופר ספירת העומר, צריכים לעמוד, כל הציבור צריכים לעמוד בשעת הספירה. הלכה מאוד חשובה שיש לנו במצוות ספירת העומר, כתוב, כמו שהזכרנו בפסוק, שבע שבתות תמימות תהיינה. אז הרבה פוסקים לומדים מפה, שאדם בשביל לצאת ידי חובה מצוות ספירת העומר, לספור כל יום בברכה, צריך לספור שבע שבועות מלאים ברציפות. לא לפספס, לא להפסיד אפילו יום אחד. ואם אדם יום אחד הפסיד, זאת אומרת לילה אחד הוא לא שכח לברך, אז אנחנו אומרים לו במשך היום, דוגמה, אותו לילה הוא צריך לספור שלושה ימים, אז מחורת בבוקר יגיד בלי ברכה, ביום אנחנו סופרים בלי ברכה, היום שלושה ימים. אז אם הוא תיקן, אפילו שהוא לא ספר בלילה, אבל במשך היום הוא תיקן, הוא אמר היום שלושה ימים, אז הוא ממשיך לספור בברכה. אבל אם אותו אדם גם לא ספר, שכח לתקן ביום, אז כמעט שעכשיו הוא הפסיד מהתמימות, אין פה מצב של שלימות, הרי יום אחד הוא לא ספר, אז הוא לא יכול להמשיך לספור בברכה, הוא רוצה, יכול להמשיך לספור בלי ברכה, אבל לספור בברכה הוא לא יכול. לפי זה דנים הפוסקים, מה קורה עם ילד? ילד שהוא עכשיו התחיל את ספירת העומר והוא עדיין לא היה בר מצווה, אז כל יום הוא מברך וסופר, ובמשך הימים של ספירת העומר, הילד הזה הוא נעשה בר מצווה. ואנחנו יודעים שיש הבדל מהותי בין ילד שמקיים מצוות לפני גיל בר מצווה, לבין ילד שמקיים מצוות אחרי גיל בר מצווה, שאז גיל בר מצווה, גיל 13, אדם, הילד הזה נכנס לעול תורה ומצוות. מה שהוא עכשיו מקיים מצוות זה חיוב. לפני כן, כל מה שהוא קיים מצוות זה מדין חינוך של האבא, של הילד. אז האם עכשיו אנחנו נאמר, מה הסברנו לפני כן? שיש מצווה לספור את העומר שבע שבתות תמימות, לא להפסיד יום אחד. אז יש פוסקים שאומרים, כיוון שהילד עכשיו שהוא נעשה בר מצווה, אז זה לא אותו חיוב לילד שסופר לאחר שהוא נעשה אחרי גיל בר מצווה, זה כמו ילד שסופר לפני גיל בר מצווה. אז אם כן שהילד הזה יעשה בגיל בר מצווה, הוא לא יכול להמשיך לספור בברכה. אנחנו אומרים לו, תשמע, מה שאתה ספרת עד עכשיו, ומה שאתה סופר עכשיו, זה שני מצבים שונים. לפני כן היית פחות מגיל בר מצווה, עכשיו נעשית. כבר בר מצווה, אז תמשיך מעתה והלאה לספור בלי ברכה. אבל יש פוסקים שסוברים, כיוון שהילד הזה, מה שהוא ספר לפני כן, זה לא שהוא היה פטור לגמרי. גם ילד פחות מגיל בר מצווה, הוא גם חייב לקיים את המצוות. כל המצוות, מצוות שבת וברכות, אז נכון שהוא לא חייב מהדין, אלא הוא חייב מדין חינוך, אבל סוף יש עליו חיוב. אז גם שהילד הזה הוא יעשה בר מצווה, יש פוסקים שסוברים שיכול להמשיך לספור בברכה. זה מחלוקת גדולה בפוסקים, כל אחד צריך לפסוק כמו רבותיו. לפי זה דנים גם הפוסקים. מה קורה עם אדם שבמשך ימי ספירת העומר הוא צריך לעבור ניתוח ממושך? אז האם כיוון שהניתוח הממושך הזה שהוא יירח למעלה מ-24 שעות, ברור לאותו אדם, שבמשך ימי ספירת העומר יום אחד הוא לא יוכל לספור, לא בלילה ולא ביום. אז האם עכשיו שהאדם הזה רוצה להתחיל לספור במוצאי יום טוב הראשון של פסח, אנחנו נאמר לו אל תספור בברכה כי ברור שיום אחד אתה לא תספור או לא? למעשה יש לנו כלל שהתורה אומרת אדם שהוא היה אנוס, התורה לא מחייבת אותו. אדם שהוא נמצא דוגמה בית חולים בניתוח, התורה לא תבוא אליו ויתרוניה למה לא קיימת את המצווה. אז לכן אנחנו אומרים לאותו אדם, אתה עכשיו, כיוון שעכשיו אתה בריא, מתי שאתה מתחיל לספור את ספירת העומר, אז תספור בברכה. שיגיע היום של הניתוח, במקרה שתפסיד את אותו היום, אז אתה לא תמשיך לספור. אבל עכשיו, כיוון שעדיין לא הגיע הזמן של הניתוח, הוא צריך לספור בברכה. עוד אנחנו רואים בפוסקים, מה הדין לגבי נשים? האם נשים גם כן צריכות לברך על מצוות ספירת העומר, האם חייבות במצווה הזאת? יש לנו כלל ידוע, הגמרא מסכת קידושין אומרת, שכל מצוות עשה שהזמן גרמה, נשים פטורות. זאת אומרת, כל מצוות עשה, כמו מצוות סוכה, שהיא תלויה בזמן, נשים פטורות מלשבת בסוכה ולישון בסוכה ולאכול בסוכה. אז גם מצוות ספירת העומר, כמו שהיא תלויה בזמן, שבין פסח לעצרת לחג השבועות, אז בעיקרון נשים פטורות. עכשיו, בנות אשכנז, אנחנו יודעים שאפילו שנשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה, יש מחלוקת גדולה בין הרמב״ם ומרן בשולחן ערוך לבין הרמ"א ועוד פוסקי בני אשכנז. האם שאישה פטורה והיא רוצה לברך, האם היא יכולה לברך או שאסור לה? לפי דעת הרמב״ם ומרן, וכך נוהגים בני ספרד, כיוון שאישה פטורה, אסור לה לברך, זה בכלל לבטלה. אבל בנות אשכנז, הן נוהגות לברך, אנחנו פטורות, אבל אנחנו רוצות לקיים את המצווה. בכל אופן,
לגבי מצוות ספירת העומר, כותב המשנה ברורה שגם בנות אשכנז לא תברכנה לפני שהן סופרות בכל לילה או בכל יום. מדוע? כיוון שמצוות ספירת העומר זה מצווה שמתמשכת 49 יום, ואנשים בדרך כלל הם מאוד תרודות, אז הן עלולות לשכוח יום אחד, והן לא ידעו את ההלכה, וימשיכו לספור בברכה, אפילו שאסור להם, אז לכן מלכתחילה אנחנו אומרים לאנשים, אל תתחילו לספור בברכה. גם אם אתם רוצות לספור, תספרו בלי ברכה. זה לגבי נשים. אז אם כן, זה הסיכום לגבי הדין של מצוות ספירת העומר, כמו שהזכרנו, להשתדל בכל הדברים האלו, בכל לילה, לא לחכות, להשעות. יש לך ערבית בזמן, במניין המוקדם של צאת הכוכבים, אז תתפלל לערבית, תספור ספירת העומר. לא לחכות עם מצוות ספירת העומר למשך הלילה, לשעה מאוחרת בלילה. יש לנו כלל זריזים מקדימים למצוות. ובפרט, שמצוות ספירת העומר, כמו שהזכרנו, כתוב בפסוק, שבע שבתות תמימות תהיינה. צריך שיהיו ימים שלמים. לכן צריך לספור מתחילת הלילה, שזה יהיה ממש מצב של שלמות. לא לחכות לאמצע הלילה ואז לספור. כיוון שאנחנו מדברים על הימים המיוחדים האלה של ספירת העומר, כולם מכירים את הגמרא המפורסמת עם מסכת יבמות. הגמרא שם מספרת על רבי עקיבא, רבי עקיבא, התנא הגדול והקדוש הזה, כל המיוחדות שהייתה לו, שהיו לו 24,000 תלמידים. ואומרת הגמרא ש12 זוגות אלף תלמידים של רבי עקיבא, כולם מתו בתקופה הזאת שמפסח עד פרוס העצרת. מדוע הם מתו? מדוע הייתה המגפה הנוראית הזאת? אומרת הגמרא, כיוון שהם לא נהגו כבוד אחד בשני, לא כיבדו כמו שצריך אחד את השני, דרך חכמים. לכן, באה עליהם המגפה הנוראית הזאת. וכתבו הראשונים, מכאן אנחנו לומדים, כיוון שהייתה לעם ישראל צרה כל כך גדולה באותה תקופה, אז נהגו ישראל קדושים בתקופה הזאת, שהחל מתחילת ספירת העומר עד יום ל"ג בעומר, שזה לפי בני אשכנז ולפני בני ספרד, עד ל"ד בעומר, עד יום 34 לעומר, שלא נוהגים מנהגי שמחה, אדרבה נוהגים הרבה מנהגי אבלות. זכר למה שקרה לתלמידי רבי עקיבא. ולכן לא מסתפרים באותה תקופה ולא מתגלחים ולא מתחתנים. צריכים להיזהר בכל הדברים האלו. וגם יש הרבה שנוהגים לא לברך שהחיינו באותה תקופה, בפרט על בגדים חדשים, נזהרים בזה. עכשיו לגבי שמחות, מה שאמרנו שלא נוהגים מדברים משמחים באותה תקופה, אם יש, לדוגמה, ישנם פוסקים, בפרט פוסקי בני ספרד שכותבים, שאם יש בר מצווה שהיא נעשית בספירת העומר, זה הזמן בדיוק של גיל 13 ויום אחד, אז זה מותר, כיוון שזה עניין של שמחה של מצווה. אבל בני אשכנז נוהגים להחמיר, לא לעשות שום שמחה עם כלי שיר, עם כלי תזמורת, באותה תקופה. אבל כמו שהזכרנו, לא מתחתנים באותה תקופה, להתארס יהיה מותר, אבל כמובן בלי תזמורת, כיוון שהישראל קדושים צריכים להשתדל בזמנים האלה לנהוג מנהגי אבלות. וכמו שהזכרנו גם לגבי תספורת ולהתגלח, נוהגים עד יום ל"ג לעומר, ובני ספרד עד יום ל"ד. למה דווקא עד יום ל"ג לעומר? אז יש בזה כמה הסברים. יש פוסקים שמסבירים שבדיוק ביום ה-33 הפסיקה המגיפה, הפסיקו למות תלמידי רבי עקיבא. ויש מסבירים, כיוון שביום ל"ג בעומר נפטר רבי שמעון בר יוחאי, שהוא היה התלמיד הגדול של רבי עקיבא, והייתה בשמיים שמחה מאוד גדולה, כי ביום שרבי שמעון בר יוחאי נפטר, הוא גילה הרבה מסודות התורה, הזוהר הקדוש, אז לכן נוהגים ביום הזה שמחה, ומכאן ואילך מפסיקים את מנהגי האבלות. באמת, הרבה ישראל קדושים נוהגים ביום הזה המיוחד הזה, ל"ג בעומר, לעלות לקבר רשב"י, להתפלל שם, לבקש שם, להדליק מדורות לזכרו של אותו צדיק, כמו שהוא ביקש בצוואה שלו. והרבה נוהגים לקחת את הילדים הקטנים שלהם בגיל 3, לספר אותם הפעם הראשונה, לחנך אותם למצווה, להשאיר פאות. זה גם כן מנהג חשוב מאוד בעם ישראל. אם כי הזכרנו שלגבי ברכת שהחיינו על בגדים, הרבה נוהגים שלא לברך, אבל פירות חדשים מותר לברך עליהם. בימי ספירת העומר, בפרט שאם לא תברך עליהם, אתה עלול להפסיד את הברכה על הפירות, לאחר מכן אתה לא תמצא אותם בשוק. אז הרבה פוסקים אומרים שעל פירות אפשר לברך ברכת שהחיינו. כמו כן, לגבי תספורת ולהתגלח שאמרנו שאסור באותם ימים, בכלל צריכים לדעת שלפי דברי המקובלים, עד ערב חג השבועות הם נוהגים שלא להסתפר בלי לא להתגלח, לא רק עד ל"ד לעומר. אבל אם יש מצב שאדם שהוא נולד לו תינוק ויש ברית מילה בתוך ימי ספירת העומר, אז אבי הבן והסנדק, הרבה פוסקים כותבים, כיוון שזה עניין מאוד גדול אותו היום בשבילם, הם מותר להם להסתפר ולהתגלח. כמו כן, לבני ספרד, שאמרנו שהם לא מסתפרים עד יום 34 עד ל"ד, אבל אם ל"ד חל בשבת, אז במקרה כזה הם יכולים להסתפר ביום שישי, אפילו שזה ל"ג בעומר, כיוון שהם עכשיו מסתפרים ומתגלחים לכבוד שבת.
אבל צריכים לדעת שהעיקר בימים האלו, כמו שהזכרנו, כמו שנוהגים בימים האלו מנהגי אבילות, לזכר מה שקרה עם תלמידי רבי עקיבא, שלא נהגו כבוד זה לזה, אנחנו צריכים לתקן את הדברים האלה בימים האלו. ולכן כל אדם לא מספיק רק לנהוג מנהגי אבילות. כל התכלית שחכמים באו ותקנו לנו בימים האלו להימנע מסמכות וכיוצא בזה, בשביל שנבין מה קרה, איזה דברים לא פשוטים היו, שלא נהגו אחווה ורעות אחד עם השני, לא כיבדו אחד את השני, אנחנו צריכים עכשיו לבוא ולתקן, לאהוב אחד את השני, לעשות חסד אחד עם השני, להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות. וברגע שאנחנו נבוא ונשתדל ונעשה את כל הדברים האלו, ונרבה אהבה ואחווה, שלום ורעות, אז אלו הדברים האלו יקרבו לנו את ביאת הגואל במהרה בימינו אמן.